החיים הארוכים. נשוי לרגינה ואב לליאל, איתי וליה. מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלות את שלוחתי למועצה. אתה יודעת כמה מילים אמרתם? תציג את עצמך לפחות. אני בן 50, גדלתי בקרן היסוד, בגיל הצעיר מתי שהגעתי לארץ, אני גר במשך כבר 35 שנה, רוב התושבים מכירים אותי, ורק לעשות טוב לנשר. אני פלינה קפוט, בת אלכסנדר ורעיסה, שהבדלו לחיים הרבה, נשואה לדמיטרי, ואם למיכל ופרנק, מתחייבת לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא אמונה במועצה. סורבנו, סיעת כן ונשם. סילנציה שנייה במועצה. קודם כל ערב טוב, מכובדיי כולם, ראש העיר, סגנים, כבוד ראש רב העיר, חברי מועצה חדשים וותיקים וקהל נכבד. אני פרח סורבנו, אימא לעדן ואביה, בת למיכל ודינה שיבדלו לחיים ארוכים לבית משפחת אלחרר. מתחייבת לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי במועצה. יש שיר חסידי ישן שכתב רבי נחמן מברסלב והלחין נעמי שמר. זה שיר שאני זוכרת עוד מימיי בפנימייה, והמילים הם ככה: דע לך שכל רואה ורואה יש לו ניגון מיוחד משלו. דע לך לכל עשב ועשב יש מנגינה מיוחדת משלה. ומשירת העשבים נעשה ניגון של הלב. אז אמן שנזכה להמשיך ולהוביל את העיר מעלה מעלה בניגון של הלב, במנגינה של אחדות, אהבת חינם וקבלת האחר. תודה לתושבי נשר, לרועי לוי וכמובן לבורא עולם, על הזכות הגדולה לעמוד פה היום ולזכות לגעת ולהשפיע לטובה על כל כך הרבה אנשים. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ושבעזרת השם נזכה לחגוג בשמחה שלמה בקרוב, כשכל החטופים וכל החיילים שלנו איתנו בבית בימים ושנים. יואל טל, סיעת כן ונשר, חבר מועצת עיר חדש, מוקצה מפגש, בהצלחה. אני יואל טל, בן משה, ועוד לה למשפחת רות גולצרמן ודחה. עשו לי אב מאיתי בעבר. מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את כל שליחותי במועצה. ערב טוב, כבוד ראש העיר, מר רועי לוי, ממלא מקומו וסגן ראש העיר, מר ישי אילי, סגנים, חברי מועצה, מועצת העיר, עובדים ותושבים וקרים. זה היום עשה אדוני נגילה ונשמחה עבורי. עבורי זה רגע מלא בהתרגשות, מסע הבחירות הסתיים. ומכאן מתחילה דרך חדשה ומאתגרת של שליחות ועשייה במועצת העיר. נפלה בחלקי זכות גדולה ובעיקר אחריות עצומה. אחריות כלפי העיר, כלפי התושבים, כלפי התומכים שהאמינו בנו ושסייעו לנו להגיע לרגע הזה ובחרו לסמוך עליהם. לאורך השנים פעלתי במסגרות שונות להתנדבות בעיר. לאורך השנים פעלתי במסגרות שונות בהתנדבות בעיר. היום מתחילה הדרך של שליחות ציבורית אשר תומה רוחבה אחריות גדולה לייצג אתכם התושבים ומועצת העיר. תודה מיוחדת לאשתי. תודה מיוחדת לאשתי ולמשפחתי שתומכים לי לאורך כל הדרך. לילדיי, איתי בני בכורי, בר ואביבה. אני מודה לכם, תודה לכל הרבה חיים. אני מודה לך רועי על ההזדמנות להצטרף לצוות שמוביל את העיר ומביא אותה להישגים מרשימים.
ברכה והצלחה לכולם, בשמחה.